פסוחים דף טס. אומרת המשנה, אין חוששים שמא גררה חולדה מבית לבית וממקום למקום. אדם הולך ובודק חמץ בפינה אחת, אחר כך הוא עובר לפינה השנייה. אז הוא לא צריך לחשוש, אולי בינתיים איזה חולדה גררה חמץ לאותו פינה שהוא בדק. ואם כן, אם אתה בא להתחיל ולחשוש, אז מחצר לחצר ומעיר לעיר, אין לדבר סוף. לכן לא חוששים לזה. מדייק את הגמרא במשנה משמע שבגלל שלא ראינו, סתם בן אדם בא וחושש. תמה דלא חזינה דשקל. שלא ראינו שהחולדה שקלה את החמץ. החזינה דשקל חיישינה. ובאי בדיקה. והמעיני מאכלתי. למה שלא נאמר, כשהיא גררה את החמץ, היא גם אכלה אותו. וראיה לזה מי לא תנן משנה באוהלס. מדורות העקום. תמאים. גוי מת. מתמא לדעת רבנן באוהל, וגם לדעת רשבי. שהוא לא מתמא באוהל, אבל במגע או במסע הוא ודאי מתמא. והגויים היו רגילים שהיו קוברים את הנפלים שלהם בתוך הבית. אז לכן, מדורות העקום טמאים בטומאת מת. וכמה יישב המדור ויהיה המדור צריך בדיקה? אם הגוי הזה גר במדור הזה 40 יום, ואף על פי שאין לו אישה, אומר רש"י, למה לפי שחשוד הוא על הזנות, כבר המדור צריך בדיקה. ואומרת המשנה, בכל מקום שחולדה וחזיר יכולים להלוך, אין צריך בדיקה, כי גם אם יש איזה נפל, הם יאכלו אותו. אז למה שם אתה אומר שהחולדה תאכל ופה לא? אמר רב זעיר לא קשיא, או בבשר ואו בלחם. בבשר לא משיירה, כיוון שזה רך היא אוכלת את הכל. בלחם משיירה. אומר רובה, היי מי, מה בכלל הקושייה? בשלמי הטעם, לא ראינו הרי שהוא קבר פה נפל. אימור הווה, אימור לא הווה. ואז אני אומר, ואם תמצא לומר הווה, כן היה איזה נפל, אימור אכלתי. אבל לא אוכל לוודאי חזינה דשקל, שראינו ודאי שהחולדה העכבר לקח את החמץ, מי אימא עוד אכלתי? לכן אבי סופק, אם הוא אכל או לא, וודאי שהיה פה חמץ. ואין ספק, מוציא מידי ודאי. ולכן חייבים בדיקה. שאלת הגמרא, ואין ספק מוציא מידי ודאי? ופה הגמרא נכנסת לדיון הזה. ואותניה, חבר, שמת, חבר הכוונה אדם שהיה מוחזק לעשר, והניח מגורה מלאה פירות, היינו שהם מורחו כבר בקרי בתוך הבית, ואפילו הן בני יומן, הרי הן בחזקת מתוקנים. שואלת הגמרא, למה? ואוכל לוודאי תביא, רואים אותם כבר מרוחים ומוכנים, והתחייבו במעשר. ודאי תביא לאן הפירה, וספק אם מאוסרים, ספק לא מאוסרים. ואף על פי כן אתה בא ואומר, וקעתי ספק, הוא מוציא מידי ודאי. תירוץ ראשון עונה הגמרא, אתם ודאי וודאי. זה ודאי מעשר, זה לא ספק. למה? כי לרב חנין נכוי זוהי, למה רב חנין נכוי זוהי חזקה על חבר שאינו מציא מתחת ידו דבר שאינו מתוקן, אז הוא בוודאי יסר אותו. מבוא הייתם, אם תרצה לומר תירוץ אחר, ספק וספק הוא. דיל ממי קורא. אימור דלא טבילה כרבו שעיה, יכול להיות שהפירות האלה לא נתחייבו במעשרות מדאורייתא. למה? דאמר רבו שעיה, מערים אדם על תבואתו ומכניסה במוץ שלה, כדי שתהיה בהמתו אוכלת ופטורה מן המעשר. כל מה שהפירות מתחייבים במעשר זה כשהוא מריח אותם בכלי, ואז הוא הכניס אותם והם ראו את פני הבית. אבל אם הוא היה מכניס תבואה דרך החלון, או שהוא הכניס תבואה דרך הפתח, אבל עם מוץ, לא בגמר מלאכתה. ואחר כך הוא ניקה את התבואה בבית. אז מדאורייתא התבואה לא התחייבה במעשרות. והוא אדם יכול להכיל את בהמתו. למה דווקא את הבהמה? כיוון שאכילת בהמה זה אכילת ארעי. אמנם מדרבנן הוא לא יכול לאכול. אכילת כבר רבנן אסרו לו. אבל ביחס לדאורייתא יכול להיות שזה עוד לא יתחייב במעשר. ביחס לדרבנן זה ודאי שאנחנו סומכים על החזקה. אז אם כן זה ספק וספק, ולכן אני אומר שאפשר לאכול את הפירות. שואלת הגמרא, ואין ספק מוציא מידי ודאי ואותניה.
זה ברייתא תוספתא בעלות. אומר רב יהודה, מעשה בשפחתו של מציק אחד. רש"י אומר, איניש אלמה, היה אדם אלים יהודי, ישראל אבי. ברימון, כך שם המקום, שהטילה נפל לבור. או את הנפל שלה, או את של גבירתה, כן, אתה עושה כאן דן, האם, דן ואומר שזה פשוט שנפל, שאישה, נפל של, נפל של שפחה כנענית, מטמא. והיא בעצמה טמאה לידה, כפי שנראה פה. אז מעשה בשפחתו של מציק אחד ברימון, שהטילה נפל לבור, ובא כהן, והציץ בו, לידה אם זכר הוא, אם נקביים, כדי לדעת כמה ימי טומאה לתת ליולדת. אם לתת לה 40 כמו של זכר או 80 של נקבה, ובא המעשה לפני חכמים ותיהרו הוא. עכשיו, הוא הכהן הזה, תוספות קוראים לו, כהן שוטה היה. רש"י אומר שהוא שכח את הלב של הנפש לא יתאמה באמה. איך אתה מתכופף מעל הנפל, על ידי זה הוא בעצמו מהעיל על המת? הוא בא מעשה לפני חכמים ותיארו עולם, מפני שחולדה וברדלס מצויים שם. שואל את הגמרא ואוכד, ודאי תילה. אז יש פה בוודאי תומת מת. וספק גררו אל תוך החור שלהם, ואז התומה נשארת שם, כי היה שם פותח טפח, וספק לא גררו האישת. ואתה בכל אופן אומר, קעתי ספק, הוא מוציא מידי ודאי. דוחה הגמרא ואומרת, לא תימא שהטילה נפל לבור. זה לא שבוודאי היה שם נפל, אלא אימא שהפילה כמין נפל לבור. תגיד שהפילה כמין נפל, לא יודעים אם זה היה שליה כזאת מלאה רוח, לא מדויק להגיד שליה, להגיד שפיר מלא רוח, או שהטילה נפל ממש. אז זה בסופק בסופק. שאתה מראה, איך אתה מסביר ככה, הרי כתוב בברייתא והו, לידה אם זכר או אם נקבה הוא קטני. זאת אומרת, בוודאי היה כאן נפל, מתרץ את הגמרא אחי כמה, לידה אם רוח היא פעילה, אם נפל היא פעילה. ואז לבדוק, ואם תמצא לומר נפל היא פעילה, לידה אם זכר או אם נקבה. זה תירוץ אחד. ובו יצא מעטם ודאי וודאי, ולמה? כיוון דחולדה וברדלס מצויים שם, ודאי גררו באיש עטה. נכון, נהיד שיעור משיירה. יכול להיות שלא תמיד החולדה גומרת לאכול, כמו אצלנו, שלא ברור שהעכבר יאכל את כל החמץ, אבל מי גרמי את ודאי גררו מהו שאתה, אז כיוון שהם ודאי גררו, לכן זה ודאי וודאי. שואלת הגמרא, אומי אמרין, אינן חוששים שמגררה חולדה ואוקטונה סייפה? כתוב בהמשך המשנה, אחרי שהוא גמר לעשות בדיקת חמץ, מה שמשייר יניחנו בצינה. למה? שלא יהיה צריך בדיקה אחריו. זאת אומרת, שאם הוא לא יניח את זה בצינה, אז נחשור שמגיררה חולדה. אמר רבי אלו קשיה, הו בארבוסו, הו בשלושוסו. מה זאת אומרת? אם הוא עושה בדיקה ביום י' ג' ב-13 דשכי אחיפתי בכולי בתי, לא מצניע, אז אני לא חושש. אבל בארבוסו זה לא שכי חריפתי בכולו בתי. שמה אני אומר תצניע את החמץ, כי אחרת אולי החולדה תיקח ותצניע. מה צניע? כי כיוון שהיא כבר רואה שחסר לחם. אומר רובה וכי חולדה נביאי לחשבן דידה דעיד נעה בייסה ולא אף יד לאורתה, שכבר לא יופו היום לחם עד הערב ומשיירו ומתמרה. אלא אמר רובה, מה שמשייר הניחנו בצינה, למה? לא שאנחנו נחשוש שמגררה את זה חולדה, אלא שמה תיטול חולדה בפנינו. ואז אם נראה בפנינו שהחולדה לוקחת, ויהיה צריך בדיקה אחריו. תניקה עושה דרובה שזה החשש, הרוצה לאכול חמץ אחר בדיקה כיצד יעשה. מה שמשאיר יניחנו בצינה, שלא תבוא חולדה ותיטול בפנינו, וצריך בדיקה אחריו. אב מורי אמר, זה יראה שמייניח 10. 10 פתיטים הוא יניח של חמץ. וכשהוא יבוא וימצא 9, ואז פה בוודאי אנחנו נצטרך לחשוש לחולדה, כי הרי חסר לנו, ואז נצטרך לעשות בדיקה. אבל מה שאם כן נניח את זה בצינה, לא יקרה לו תקלות. עד כאן דף טס.